עליתי על טיסה ולא באמת ידעתי למה לצפות. עכשיו, אני מגיע למקומות בדרך כלל לצלם שקורה בהם משהו, שיש אמוציות, ואתה מגיע למקום כמו גרינלנד, והכי הרבה שקורה זה שאיזשהו קרחון זז שמאלה קצת, או ימינה קצת, או שמאלה, ולא באמת קורה שום דבר. אז היה שם איזשהו קונפליקט שלי, פנימי, ולא ידעתי מה לעשות עם זה, וכל הזמן הייתי לחוץ לצלם, והייתי הרבה יותר לחוץ מאשר במקומות שיש בהם מלחמות. אבל אני לא יודע, זה מקום מקסים. אני מגיע למקומות האלה כי אני יודע שאתה לא תיסע לשם ומישהו אחר לא ייסע לשם, ובסופו של דבר מה שאני רוצה לעשות זה שמישהו יושב בלונדון או בניו יורק או בתל אביב ופותח את העיתון שלו בבוקר ורואה איזושהי תמונה, קצת להזיז לו משהו, קצת לגוע, טיפה. לא מחפש לשנות את העולם, אני לא חושב שאני אצליח לשנות את העולם. אבל באיזשהו מקום שתדע משהו מעבר למה שקורה בחצר האחורית שלך.